הטיול השני. מסכנים, שעות דקה באופניים. דווקא מסכנים פה. גלי, תגידי, גלי? יחפנו אותך דרכיה של הארץ הטובה, היא תקרא לך אליה כמו תלביר עזרה. מועמד, מספר 2, פולין. והזוכה הוא המסע לפולין. זה נורא, זה פשוט בלתי נתפס. זה דלוק נראה לי, לא? מה יש לה? למה היא בוכה? קשה לה מאוד, פשוט קשה לה מאוד. מה קשה? עוד לא נסענו לפולין. היא לא יודעת מה לראות. מה, איך אני אדע אם יהיה חם, אם יהיה קר, או מה הכי טוב עם סלוטי? אני לא יודעת את הדברים האלה. תגידי, את רצינית נו, באמת. איך אני אפרוט אם עוד לא הרסתי? מה, אני שוגרת, את יודעת שזה קשה לי, את עוברת אחד שלא תתקרר לי שמה, תבוא עם איזה חיידק פולני. אבל אמא, אני לא יכול לנשום. טוב מאוד, לא צריך לנשום את האוויר הזה של הגויים, זה לא כשר. אבל אמא, אני לא יכול ללכת. אז אל תלך, תרוץ, תברח מהגויים האלה, הם בכל מקום. אני בחיים לא אשכח מה עשו למשפחה שלנו. אבל אמא, המשפחה שלנו לא הייתה בשעה וחשבת פה. איזה שעה? מדברת איתך על מה שעשו לנו שנה שעברה, בדיוק תפריע, אתה זוכר? לא אשכח את זה. כל הסיגריות שלי, כל השתייה חריפה, כל הם לקחו לי במכס. אנטישמי. אמא, יש דברים שיותר חשובים במסע לפולין. נו מה, בוא נשמע? שנייה, זה בשכבה הרביעית. יומן מסע. רעיון גדול. אל תשכח, תרשום הכל. אם נפלת, לא הכינו אותך, החדר לא היה טוב, היה קר, הוכחות מצולמות בה. אייפון. נכין תביעה נגד הבית ספר. אבל אמא, אני אוהבת את הבית ספר. תחשוב כסף. פרק ראשון מסע לפולין עם פצצה כמו אינטרסים. ובכן, תלמידים יקרים, מיד נתחיל בחזרות